נתחיל בשורה התחתונה. אי פוריות זכרית מהווה 40% מהמקרים בהם זוג מתקשה להרות. ב-40% הנוספים אלה בעיות פוריות של נשים, וב-20% ממקרים מדובר בבעיות של שילוב של גבר ואישה ביחד. נמצא איתנו דוקטור אלי גבע, מומחה לפוריות והפריה חוץ גופית, וחלוץ הקפאת הביציות לשימור הפוריות. שלום לך. שלום אביגיל. אז כדי למנוע טיפול מיותר אצל האישה, האם תמיד כדאי להתחיל קודם כל בבדיקת זרע בודדת? אני נוטה להסכים איתך. תמיד מזכיר לי את אותו סיפור של אישה שמגיעה למרפאה ואומרת לי שהיא מתקשה להרות, ועם בדיקת זרע, איפה בן הזוג? איננו, אבל לטנגו אנחנו צריכים כאמור שניים. נכון. הבירור, בדיקת זרע כבדיקה בודדת, היא אינה מספיקה לבירור. אנחנו צריכים בירור אנדרולוגי, כלומר, חשוב לנו לשמוע גם את הצד השני. חשוב לנו לדעת איך הייתה ההתפתחות המינית, האם הוא סובל מבעיות בזקפה או במתן זרע. האם קיימים היסטוריה של מחלות מין, דלקות באשכים, האם היה לו חזרת בגיל מאוחר, האם הוא עבר ניתוחים לאשכים תמירים, האם יש בעיות כלשהן גנטיות במשפחה, ומכאן אנחנו ממשיכים עם הבירור, אם זה לבדיקה גופנית ואם זה לבדיקות קצת יותר משמעותיות, כמו בדיקות מעבדה, בדיקות הדמיה וכדומה. מנחה שאי הפוריות היא אצל הגבר בלבד. איך ניתן להתחיל לטפל בבעיה? הבעיה למעשה מה שאנחנו עושים, אנחנו מטפלים בהתאם לממצאים. היה ומצאנו דלקת בבדיקת הזרע, אחרי שהוא עשה תרבית, ברור שאנחנו נתחיל עם טיפול אנטיביוטי. במידה ויש לנו אי ספיקה של האשך על רקע הורמונלי, הטיפול יהיה הורמונלי. במידה ואנחנו מגלים וריקוצלה בלשות העם, מה שנקרא דליות באשכים שהם וריקוצלה קליני, קרוב ודי שאנחנו נמליץ על ניתוח לשפר את איכות הזרע וכדומה. אבל היית ממליץ לגבר לבוא יחד עם האישה אם הם רוצים להיכנס להיריון? בהחלט. לטנגו, כמו שאמרתי, צריך שניים. אם אנחנו מעוניינים להיכנס להיריון ומהר, ואנחנו בוחרים בדרכי טיפול באמצעות טכנולוגיות פוריות מתקדמות, יש לך חסרונות? הרבה. למרות שאני עוסק בתחום, אני חושב שעצם הריצה מיד להפחיית מבחנה ולהזרעות וכדומה, מפספסים הרבה מאוד דברים וצריך לקחת את זה בחשבון. לפעמים אם אנחנו לא עושים את הבירור הנכון לזרע, אנחנו למעשה מטפלים באישה בריאה, אין טיפולים הורמונליים, אין טיפולים פולשניים, בלי שהיא צריכה את זה. כן. לדוגמה תהליך של הפריה. מאוד קשים וגורפים וכרוכים בהרבה סבל, נכון? בהחלט כך. מצד שני אנחנו יכולים לפספס דברים גם אצל הגבר. לדוגמה ירידה באיכות הזרע. דיברנו לא מכבר על וריקוצלה. מה שמוביל לירידה באיכות הזרע באופן פרוגרסיבי, יכולה להוביל גם לירידה בכמות הטסטוסטרון. לפעמים אנחנו יכולים אפילו להציל חיים. לדוגמה, סרטן באשכים, שכיח פי 40 אצל גברים שיש להם בעיית זרע, ואנחנו אקראית יכולים בבדיקה פשוטה לגלות את זה. אז אתה ממליץ בבדיקת פוריות שיהיה שוויון בין גברים ונשים. כמו בחיים. תודה רבה לך. בבקשה.